כיצד ומתי מתבצע תיקון סנטר? נגיד שלום לדוקטור דבורה שוורץ ארד, מומחית לכירורגיית פה ולסת ובעלים של מרכז כירורגי שוורץ ארד. שלום, ברוכה שבה, טוב תמיד לראות אותך פה. שמחה להיות כאן. אז כן. זה באמת חידוש שאני לא הכרתי, כמו הרבה דברים שאת מדברת עליהם, מי צריך תיקון סנטר? אז זה נושא נורא אהוב עליי, הסנטר. למה? זה כמו האף והסנטר. אם תחשבו מה בולט הכי בפנים, זה האף והסנטר. את בכלל מדברת הרבה על פרופורציות בפנים. אנחנו כבר רגילים. חלק מהסרטון שאני מראה, הרבה אנשים ניגשים לתיקון אף, שבעצם הבעיה העיקרית שלהם היא סנטר. אנחנו רואים אנשים עם סנטר שקוע, סנטר בולט, סנטר צר, סנטר רחב, לא מעוצב, מעוצב מדי, נשי או גברי. כל הדברים האלה ניתנים לתיקון יחסית בקלות. זה באמת משפיע על הלוק הסנטר הזה עד כמה? מאוד. תדמיין מישהו עם סנטר שקוע, נסוג, זה מאוד משפיע על החזות, במיוחד אם אנחנו מדברים גם נשים וגם גברים. זה בהחלט משפיע על האופי שמתבטא מהפנים, בדיוק כמו שאף מביע אופי. הסנטר הוא עוד יותר, אנחנו יודעים שקו הלסת... אגב, את יכולה לסמן למה את מתכוונת סנטר? האם זה רק הקצה הזה או כל הצוואר? טוב, סנטר אנחנו מדברים על הסנטר, אבל זה בהחלט יכול לשנות את הקו של הצוואר, כי ברגע שסנטר נסוג, בדרך כלל יש לנו את המראה הציפורי יותר, יש דוגמאות שאני מקווה שניתן לראות תוך כדי ש... כן, רואים תוך כדי הדברים שלך. וברגע שמקדמים, בוא ניקח את הסנטר הנסוג לדוגמה, ברגע שמקדמים, אנחנו בהחלט מקבלים מתיחה. כן, זה מה שאנחנו רואים באמת. ומראה יפה של כל... או, זו דוגמה מצוינת של גבר שהגיע עם סנטר, שממש גרם לו לא לצאת מהבית. איזה שינוי. תספרי לנו קצת, איזה סוג ניתוחים מבצעים בעצם? סנטר. אז יש מספר ניתוחים. הניתוחים, יש ניתוחים לשינוי עמדת הסנטר, שזה ממש הספציאליטה שלנו, של הכירורגים פה ולסת, בין אם אנחנו מרחיבים סנטר, מקטינים, מקדמים, או לוקחים לאחור אם יש סנטר גדול. יש משתלים שאנחנו יכולים לשים שתלים, בין אם זה שתלים טיטניום או פיק, וכאן אני רוצה לציין, בניגוד לשתלים סיליקונים, שמושתלים על ידי הרבה פעמים בתוך כדי ניתוחים אחרים של הפנים, ואלה שתלים פחות טובים כי הם לא מקובעים, והם בסופו של דבר שוקעים לתוך העצם של הלסת בפעולה של השרירים. תספרי לנו רגע בקצרה מהם שלבי ההליך. אז השלבים הם קודם כל לבחון, לוודא שבאמת צריך. למשל, בואי ניקח דברים של נישוי, או להפך קידום סנטר וכו'. הרבה פעמים זה כחלק מניתוחים נוספים, אבל אסימטריה, הרבה אסימטריה בולטת בסנטר, וצריך לוודא שזה באמת לא בעיה של לסתות, אלא באמת בעיה בלעדית של סנטר. הרבה פעמים אנחנו מנתחים סנטר כחלק מניתוחים נוספים, של הלסתות. אז קודם כל זה האבחון, צילומי סיטי, סריקה, תכנון ממוחשב, והכנה של שתלים מותאמים אישית למטופל, בין אם זה קיבוע, בין אם זה שתלים, בין אם זה פיק או וואו, טיטניום. זה ממש פרוצדורה, ומה לגבי את ה... ממש, עיצוב, כן. מה לגבי תהליך... עיצוב המוצר. מרשים, מה לגבי תהליך ההחלמה? אז זה יחסית ניתוח פשוט. אם אנחנו מדברים על ניתוח סנטר, א', הוא לא משאיר צלקות, זה הכל מתוך חלל הפה. בין אם זה גם אם אנחנו יכולים לעצב את זוויות הלסת במקביל, בין אם זה שיוף או ניתוח, הכל נעשה מתוך חלל הפה, בדרך כלל לא נדרש אפילו אשפוז לילה. אם זה סנטר לבד, זה יכול לקחת בין שעה וחצי לשעתיים ניתוח. בהרדמה כללית, יש מקומות שעושים את זה אפילו במקומית, אבל אנחנו מעדיפים בכללית. יחסית מתוך הניתוחי פה ולסת שהם ניתוחי עצמות, זה הניתוח הפשוט יותר. הוא גם לא מערב שיניים, אז זה לא מפריע לאכילה, זה לא מפריע בעצם למעט החלמה מניתוח, זה בהחלט ניתוח יחסית פשוט. מדהים. תודה רבה על הדברים המעניינים שלך. תמיד אני משכיל ואני חושב אחר כך לא מעט על הטיפים שלך. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.